נכון, דובי, שלום הרב שמואל אליהו, רבה ראשי של העיר צפת. שלום. כל אחור אני רואה גם את הבעת פניך, אסון כבד הלילה. כן, מה שלום. אנחנו לא באנו להקל אותו, אנחנו פשוט באנו לראות אם אפשר לעזור. אנחנו שומעים הרבה משפחות שלא יודעים מה קורה עם הילדים שלהם. ומחפשים אותם, ואנחנו באנו להיות להם לחפש, לעזור, לעזור לפצועים, לנחם, אם אפשר לנחם בשעות כאלה. קודם כל, תאר לנו באמת את המצוקה הזו ואת הקושי של המשפחות. מה אתה שומע מהצד שלך? אנשים בהלם, זה לא לנחם אפילו. אנשים בהלם היו בשיא השמחה, בשיא ההתרגשות. פתאום בבת אחת זה מתהפך לשיא הכאב. צריך להיות איתם. אמו אנוכי בצרה, רק להיות איתם, רק לחבק, רק אם אפשר לעזור, אבל בעיקר להיות איתם. אליך פונים אנשים שלא יודעים איפה בני המשפחה שלהם, איפה יקיריהם, לא יודעים מה קרה להם? כן, ממש כמו שאמרת, אנשים מתקשרים מכל הארץ, אלה שמצאים פה יכולים לגשת, אבל אי אפשר להגיע לפה משום מקום, כל הדרכים פקוקות. אז מבקשים שאנחנו נברר. לפעמים אנחנו יודעים ולא יכולים לומר להם, לפעמים אנחנו לא יודעים. אנחנו נסים לברר, לראות מה אפשר לעזור, אם אפשר להגיד מילה טובה ודאי. מה אתה שומע מהפצועים ומהאנשים שנמצאים כאן, מאושפזים כאן? אנשים שותקים, אין להם מה לומר, אבל אנחנו בעיקר עכשיו מביאים אנשים שיעזרו להם, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, כל מה שאפשר כדי לתת כתף, או סתם אנשים חברים, להיות איתם, להיות ברגעים האלה שזה הכי קשה. אתה יודע, אנחנו בשלב מוקדם מאוד אחרי האסון הזה, אבל בכל זאת אתה מכיר את האירוע הזה במירון היטב מדי שנה. היה אפשר לצפות שאסון כזה עלול להתרחש? אני לא מכיר שנה שמתארגנים להילולה, שלא מדברים על האירוע הזה כל הזמן. כל שנה זה הדיבור המרכזי. יש צירים שלמים שפתחו בשביל זה במיוחד. ברוך השם, כל שנה הצירים האלה לא שמישים, אבל כל מי שמכיר את ההתרגנות בהר לקראת ההילולה יודע שהאירוע הזה זה האירוע שממנו חוששים ואליו מתארגנים, וכל כוחות ההצלה ערוכים ומתרגלים את האירוע הזה. אולי דווקא השנה, אבל בגלל שנערכו לתרחישים אחרים, קורונה, היו בראש שלנו דברים אחרים, ההתארגנות הייתה חפוזה יחסית, יכול להיות שזה השפיע? אני לא חושב, יש פה מישהו להאשים עכשיו. אולי בהמשך ודאי היו ועדת חקירה. אני חושב שברגעים האלה, מה שאני חוויתי שהייתי שם בהר כשזה קרה, הערצה, אני אומר לך, אין לי מילה אחרת. לכל הכוחות ביטחון וכל השוטרים והחיילים והאופים, ממש התארגנות כל כך מהירה, כל כך יעילה, כל כך במסירות. אתה רואה שם מאות אמבולנסים, אתה רואה מאות אנשי הצלה, בטח קפצו מהמיטות שלהם. זה היה מדהים לראות את המסירות של האנשים. מה אתה מנקודת המבט שלך זוכר בדקות האלה? אני מתפלא על עצמי, שלקח לי זמן להקל, לתפוס מה קורה, כי אתה לא מאמין שזה קורה. לוקח לך זמן שאתה, אתה אומר, לא, אולי זה לא משהו לא רציני, עד שאתה פתאום מבין מה קורה, ואתה אומר, אופ, צריך לקחת אחריות. ולראות מה אתה יכול לעזור. באמת היו כאלה שלקחו אחריות, הרבה אנשים שלקחו שם אחריות, ופינו, ועזרו, ותמכו, ופינו צירים, שזה לא פשוט, כי אנשים לא ברגע אחד מחליפים ראש. הרב שמואל אליהו, תודה רבה. תודה לכם. שלום. כן, תודה רבה. אתה לא מאמין שזה קורה, אומר הרב אליהו, הרב הראשי של צפת, שהיה עד לאירועים. תודה רבה, חן.